שיהיה לך על הרגליים. אני לי בעיה. בוא נשאל אותו אם אפשר להשיל לך. אני אחמם אותה כל הנסיעה. סבתא, את יודעת איך שוחטים כבש? כמו יאיר. אמא, בוא נשאל אם אפשר להשיל אחת. תספרי להם, תפחידי אותם. פאקינג בדואי. שאלה אם אפשר לצאת מפה. לא, היציאה מפה. בוא נשאל אותם? אם הפיזית רשום שלט יציאה. כן, השאלה אם זה מפה או משם. מפה, איזה בדואי קטן. זה פה. גור בדואי. היא עלתה עליה. סרטים. הנה, תראו. היא זאת. וואו, תראו את האמא העטינים שלי. שוב עולה. הם עושים ילד, הם עושים ילד. היא אחרי המלטה. טיפה זאת עם ה... מי עושה ילד? איפה? זה, שם, שמה. מאחורה. הוא שובב. הנה, עוד אחת שם. בקושי הולכת. מגעילים. מה זה, הם נראות כאילו... הם כן, הורידו להם בדיוק את הפרווה, אבל הורידו להם אותם בגרסה ערבית כזה. זה עבודה איפה? ערבית. הנה, אמא, יש שם אחת קטנה, בוא נרים אותה. זה הגבר, אתה רואה אותו עם הקרניים? איפה? כן. הנה עוד אחת עם מתאים. כמה צולים, די, הם ממש מצב מסכנים. הערבים האלה בטח מזיינים אותם.